אהלן, אני עדי נתן, חדר עסקאות ניירות ערך זרים בנק לאומי. יש לי טור בלאומי בלוג שמטרתו בעצם להפוך את המסחר בחו"ל להרבה יותר רגוע, הרבה יותר בטוח, להגדיל את פוטנציאל הרווח, להוריד את פוטנציאל הסיכון. והיום הפתעה, פרסמתי בלוג, פוסט למעשה, שמסביר איך אנחנו עושים סטופ-לוס בלי לעשות סטופ-לוס. רוצים לדעת? כנסו לטור.